דומים. אני החלטתי שאני לא מפנה כלום. וכמה שניקיתי וניקיתי ושמרתי ועשיתי, בסוף בא טרקטור מועך את הכל. יש בזה הרבה למידה של שחרור, לתת, לשחרר, להתחיל חיים חדשים, פתאום ניקיון. וגם את מה ששמרתי, פתאום אני אומר לעצמי, גם את זה לא צריך. ממש גם את זה לא צריך. יואי, זה קטע. הגירוש מגן עדן. תראו איזה קטע מגוחך. כל הדפים האלה, שאני יכול לעשות להם ככה באוויר. הגירוש מגן עדן. האם מישהו הקשיב לזה בכלל? הנה. אני פה, אחרי הגירוש. ולא גירשו אותי. אני עדיין בגן עדן, הכל פה בלב. הלב עכשיו יותר נקי, יותר שמח, מאושר. אין עליי את כל המשקל הזה. לא צריך להשקעות, לא צריך לשלם חשמל, לא חובות, לא כלום. פתאום שחררו אותי כמו איזה גולם שהייתי תקוע פה 18 שנה ברבר. כאילו קורבן, כאב אדיר שאי-אפשר להשוות, ומצד שני אושר עילאי. שכאילו, אתה יודע, זה אולי או שהשתגעתי, אבל אני פשוט לא הייתי מאושר ככה הרבה זמן, פשוט, באמת. אני לא רוצה להפגין את האושר, באמת, שלא חשבו שהשתגעתי, אתה יודע, אני עושה לאנשים, אומרים לי בשוק, אני חייב לעשות להם קצת פרצוף כזה רציני, אבל ממש אני צריך להתאמץ. לא נעים לי לתת חיוך או להגיד הכל בסדר. אולי אני לא נשמע נורמלי. אדם איבד את ביתו. איבד את כל מה שהוא עושה. מה זה בית? בית זה איזה בית? את העצים עקרו, מה זה בית? ואת העצים שעקרו זה שייך לכולם. כי הם נושמים מהעצים, אני לא בא וגובה תשלום על כל עץ. שחררים אוויר לאטמוספירה, בלי הפסקה. ובאו האנשים האלה שבעצמם נושמים את האוויר הזה מהעצים, והחריבו אותם. כשאמרתי לקצין הראשי, אמרתי לו, תקשיב לי, הילד שלך, חנקת אותו, במו ידיך, בשביל הפנסיה של 10,000 שקל שסגרת בסוף הקדנציה. התחיל לבכות. שברתי אותו, מסכן. פתאום הוא קלט מה הוא עשה. אמרתי לו, בשביל העלה דרגה, התנהגת כמו פושע. יבואו כל הילדים שלי, לימדתי אותם פה ועשיתי להם פה כל מיני סדנאות, יראו ויגידו, מי עשה את זה? המשטרה, המנהל, המערכת. אז אם ככה, היא מחנכת אותנו, מלמדת אותנו? מה היא מלמדת אותנו? להרוס? מה שלא מכניס כסף? מה שאי אפשר להרוויח ממנו הורסים? למה? כמה יכניסו פה? 6 בניינים? כמה הקבלן ירוויח? הכל נדל"ן, ריבונו של עולם. תרחם על הילדים האלה, המסכנים, תרחם עליהם. לפחות נשארו לי כמה דליים של אלוברה רפואית שהרבאתי. פתאום אני קולט ששם נשארו לי. שם מרוך אלוברה, אתה יודע, זה מאוד בריא.